מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, קדימה, סוף סוף פתחתי את החרט הזה אתמול. אתמול פתחתי את כל הדברים האלה. קודם כל אתה צריך לפתוח את כל אלה, שזה עוד פעם, זה לא כל כך בעייתי, ואחר כך אתה צריך לפתוח את זה. זה אתה צריך לפגוע ב-20, איך קוראים לו? מלונג שאט, כאילו ממחק, אבל הוא לא אומר איזה נשק, אתה יכול עם אקדח, אתה יכול עם מה שאתה רוצה, עם שאטגן, עם מה שאתה בא לך. ופשוט מאוד, אני פתחתי עם שאטגן, זה צ'יק צ'ק, מ-15 מטר, זה לא בעיה בכלל. וזהו, בוא נשחק עם הנשק החדש כביכול, שהוא תכלס פח השפעה, הוא לא נוער בכלל, זה הנשק הזה, לי בכל אופן הוא ממש לא נוער, זה הנשק הזה, הוא ממש לא נוח, הוא ממש לא נוח כי הוא יורה 3 כדורים, וזה האקדח החדש, שהוא נראה לי בסדר, לא יודע, אקדח כמו אקדח, לא יודע, בקושי, מי שלא יודע לשחק כל כך טוב, אז לא יודע, בשבילו זה יכול להיות קשה, לי זה בעייתי, כי עוד פעם אני לא חורש על המשחקים, כמו כל החבר'ה הגדולים מהיוטיוב שמשחקים 24-7, אני לא משחק 24-7, משחק מדי פעם, בגלל זה, זה מה שיש, נראה, נשווה בין נשק שיורה 3 כדורים לנשק שיורה רגיל אוטומטי, האוטומטי פי כמה וכמה יותר נוח. יאללה, בוא נראה, אני לוקח את הנשק הזה. עוד פעם, הוא מאפן רצח כי הוא יראה 3 כדורים בו הזמנית ואתה צריך כל פעם ללחוץ על הכפתור הזה כמו אקדח. תבין? זה בעיה רצח. והנה האקדח כביכול החדש הזה. לא יודע, טוב, לא טוב, הוא יחסית בסדר, לא יודע, הורג. יורק כמו אקדח. יורק כמו אקדח רגיל. אין פה איזה משהו מיוחד. אין פה משהו מיוחד. זו, זו, זו. אין פה משהו מיוחד עם אקדח. אתה מבין מה מדבר איתך? אתה מבין מה מדבר איתך? אתה צריך ללחוץ כל פעם על הלחצן. כל פעם ללחוץ על הלחצן. זה קשה רצח. זה מה זה מעצבן? זה מה זה מציק? לא יודע מי ישחק עם הנשק המאפן הזה, את האמת. הוא מוריד, כן, הוא מוריד די מהר, אבל עוד פעם. אתה צריך ממש להיות על השחקן. אין, אתה לא יכול להוריד אותם. אם הם זזים כל פעם, אתה לא יכול להוריד אותם. אתה לא יכול להוריד אותם. אתה צריך להיות ממש על השחקן. ממש על השחקן. מי הרג אותי ככה? לא יודע. אני בתוך הזה, לא יודע. אין, אי אפשר לפגוע בו, אתה מבין? זה כל הבעיה בנשק הזה, נשק מה זה מאפון רצח. מי ישחק איתו בכלל? מי ישחק עם הנשק הזה תכלס? מה שטוב פה, שיש פה עוד... הצבע שלו זה דגל ישראל, יש פה איזה צבע כזה של דגל ישראל, זה היתרון הכי... הכי סבבה של הנשק הזה. זה היתרון הכי סבבה של הנשק הזה. כל השאר... זה חרטה. איך תחליף גם נשק מחסניות שעה? נשק ממש גרוע. ממש ברמה. הנשק הכי גרוע במשחק כנראה. אין, אתה מבין? זה כל הבעיה. אתה צריך ממש ללחוץ כל פעם על הלחצן. כל פעם ללחוץ על הלחצן, שירה. שלי, כסך. איי, איי, זה קשה, רצח. זה נשק ממש מאפן. ממש מאפן ברמות, אבל. גרוע. זה מראה לך, לא, אתה יודע, השחקנים המקצוענים האלה שמשחקים. עם כל נשק הם יכולים לשחק. זה שחקן רגיל שמשחק... מי יורה עליי? שחקן רגיל שמשחק פעם ב...
לא מתחרה 24-7 על המשחק? ככה הנשק הזה נראה. ככה הנשק הזה משחק. אין, תראה, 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 תראה איזה קשה זה. זה נשק ממש על הפנים. מה הם חשבו לעצמם שהם שמו את הנשק הזה פה במשחק? כאילו, מי שחק איתו? תראה איזה גרוע הנשק, יאללה. נשק ממש לא טוב בכלל. ממש לא טוב. מה לקחת את זה? כרגיל, בכל משחק, בכל מפה, יש תחמרים אנשים שיושבים, אני תרף. מי, מי, מי? יושבים בין זכור ומחכים. כל שלב יש את זה, כל שלב. איזה נשק מסריח. הוא גרוע רצח, הנשק פשוט גרוע. לא טוב בכלל. הוא לא נוח בכלל. זה פשוט גועל נפש של נשק. זה הנשק אחי. ככה הנשק נראה. אבל אני מצטער שפתחתי אותו בכלל. איי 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 איי, כלב יושב שם כמו איזה עכבר. אנחנו מפסידים ממשהו. אנחנו מפסידים ממשהו. ממשהו ככה לחשוב אנחנו מפסידים. אין, הנשק הזה גרוע, רצח, אני אומר לך דוגמה. הנשק הזה ממש גרוע. ממש, אבל על הפנים. נשק לא טוב בכלל. איך אני, איך הוא פוגע בי? אני לא מבין איך הם פוגעים בי, יאללה. הוא יוצא כבר והוא יודע איפה נמצא, זה איך זה עובד, אני לא מבין. איזה נשק חרה, וואו. איזה נשק חרה, יאללה. זה מטורף כמה הנשק הזה גרוע. זה מטורף כמה הנשק הזה פשוט גרוע. Securing objective alpha. Enemy UAV active. Enemy care package deployed. Objective alpha secure. Enemy airstrike near your position. Enemy UAV in the airspace. מה זה? גם שאני לא בחוץ, בתוך המבנה הורגים אותי. איך אפשר? איך המטוס חודר את המבנה? אני לא מבין. איזה נשק חרה, וואו. אין מצב שאני משחק עם הנשק הזה יותר בחיים. הנשק הכי גרוע במשחק נראה. יותר גרוע מהנשק הזה נראה לי אין. אתה צריך 50 פעמים ללחוץ על הכפתור. אין
איזה גרוע, אתה מבין על מה מדבר איתך? אתה מבין על מה מדבר איתך? תרקד. אני פוגע בו כאילו? אין, זהו, טה-טה-טה-טה-טה-טה, זהו, סוף הסיפור. נו, ו? מי חשב לעשות את הנשק הזה, באמת? אם באורגינל יש את הנשק הזה, זה נראה לי הנשק הכי מעפן שיש. מביאים אותם לא יודע למי, ל... מי ירצה להשתמש בנשק הזה בכלל? איזה בן אדם ירצה להשתמש בנשק הזה דפוק? איך? הנה, הוא טיפס שם. זהו, זה כל הקטע עם הנשק הזה. נשק ממש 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 על הפנים. ממש. היתרון שיש את הנשק הזה זה שהוא תורש לו צבע של דגל ישראל. זהו, זה הכי טוב. כאילו, שחק, לפתוח את הדבר הזה, וזהו. לזרוק את הנשק הזה לעזאזל מקומה חמישית. אין מה לעשות עם הנשק הזה. זה נשק מעפן רצח. היתרון שיש לו את הצבע הזה, שזה צבע קטלני. זהו. חוץ מזה, אין מה לעשות עם הנשק הזה. בוא נשווה את הנשק הזה לנשק הזה. עוד פעם, הנשק הזה זה נשק אוטומטי. הוא לדעתי הרפי מיליארד יותר נוח מהנשק המאפן שהיה לפני כן. הרבה, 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 הרבה יותר נוח. הרבה יותר נוח והרבה יותר אפקטיבי כאילו, לא יודע. אתה יכול לראות באנשים? יכול להיות שעכשיו שחקנים אחרים, כן. Objective Charlie secure. The lead is ours. Enemy securing Alpha. הרבה יותר נוח. We're taking Bravo. Securing Alpha. We're losing Charlie. Enemy's taking Alpha. We're taking Alpha. Road stunned. Kill him, Barra. זהו, אתה מבין? עם הנשק הזה, עם הנשק הוא אין מצב שהיית עושה את זה. היית מת פשוט. היית מת פשוט בשנייה, זהו. אתה לא יכול לעשות את זה, אתה צריך כל שני ללחוץ על הכפתור. סעמק מאחורה, למה איך הם באים ככה מאחורה? זה כל הקטע פה בשלב הזה. להבין מאיפה הם יכולים לבוא. שלא יתפסו אתכם תחתונים בחוץ כאילו. באים כל שניה מאיזשהו חור, מה נסגר? לא הבנתי, מהחנות, מהבחוץ, מבפנים, איפה הם יורים? אני לא מבין. המפה הזו דווקא קטלנית. המפה הזו דווקא סבבה ברצח, היא מאוד ידידותית. אם אתה מבין מאיפה יורים. אתה מבין מה הם עושים? תכלס, לא משנה איזה נשק, בן אדם שלא יודע לשחק כמו שצריך במשחק הזה, לא משנה איזה נשק יהיה לו, הוא ימות כל שתי דקות, ככה זה עובד. מה, מאיפה הם באים? נו, איפה? הנה, מאחורי. ידעתי, שמעתי אותו. מי זה? איך הוא ככה? Hostile UAV
Charlie. The enemy has captured two objectives. Throwing six! Reloading. We're taking Bravo. No, как его? Objective Bravo secure. Stun grenade out! Send six out! We're taking Charlie. Enemy securing Bravo. Objective Bravo is compromised. Get it back. Securing objective Charlie. Throwing sentence. Secure Bravo. Change your back. Now hold on. זה נשק פצצה, אין מה להגיד. We hold all objectives. Keep them secure. Enemy UAV active. Enemy securing Alpha. The enemy took Alpha. אני לא יודע מאיפה הם יבואו לך פה, זה גם בעיה. זה נראה לי, אני אחכה פשוט שיצא איך קוראים לו? העונה השישית וזהו. קצת ננוח מהמשחק הזה. כי אין שום דבר חדש, זה סתם מתחרע פה לרוץ ו... Change your mags. We've lost all objectives. We have to turn securing Charlie. Throwing the enemy's gaining ground. Push them back. Charlie secure. Our UAV is orbiting the area. Switching enemy mags. Taking Charlie. Enemy securing Charlie. Objective Bravo. The enemy took Charlie. Enemy's taking Alpha. Enemy UAV overhead. Fire over here. Ay. We're losing Alpha. We're taking Bravo. We're taking Charlie. מה אתה עושה? מה אתה עושה שהוא בא מאחוריך? מה אתה יכול לעשות? אין לך מה לעשות. Objective Alpha is compromised. Get it back. יש פה הרבה אופציות. אין מכם, תמיד באים בקבוצות, אתה מבין? אבל היה את הדבר הזה שנגד ה... איך קוראים? נגד הרימונים? מתחבש שם בתוך האבן, מה? מתחבש שם בתוך האבן, הוא יושב שם בתוך האבן. מה אני מתח... We control all objectives. Secure the enemy securing Alpha. Enemy securing Bravo. Taking the enemy fire. Securing objective Alpha. אני לבד, אני לבד. לבד אני לא יכול. לא יכול לבד, אי אפשר. משחק לבד. כן, תראה, רק הגעתי כבר הרגו אותי, נו, ומה תגיד על זה? רק הגעת וכבר הרגו אותך, מה? The enemy holds two objectives. Secure those positions.
missile cluster mine deployed. Securing Alpha. Enemy taking Charlie. The enemy captured all objectives. Fight securing objective Alpha. We control Alpha. We're losing Alpha. X-ray down. Securing Charlie. Enemies deployed a counter UAV. Hostile UAV in the area. Objective switching Charlie backs. Secure. Lema. Cheer. Enemy securing Charlie. Objective Charlie is compromised. איך תסביר זה שהורג שתיים במכה, יעני? מה, מה זה גור? Take cover. Change your mags. Securing objective Charlie. ברח לנשו. Friendly cluster mine deployed. אתה מבין, אם הנשק ההוא אתה לא יכול לעשות את זה בחיים. Requesting recon flyover. Copy that, UAV online and off in the AO. We're taking Charlie. אם הנשק ההוא בחיים לא אתה יכול לעשות את זה. Semtex. Semtex out. We've lost Bravo. We're getting hit hard. Enemy active. Shotstick out. דווקא אותי, דווקא אותי, ודווקא נכנסתי בקופסה הזאת. נו, סתכל, יש שם מיליון אנשים מסביב, מיליון אנשים מסביב, דווקא אותי. ומשט גן המסריח עוד. יא אללה, קטלני רצח. ממש קטלני. טוב, זהו בקיצור המשחק הזה. נמשיך לשחק בו בעוד כמה, 20 ימים, 30 ימים, משהו כזה, שיגמר, איך קוראים, העונה החמישית, יתחיל העונה השישית. נתראה. הנשק הראשון, חרא של נשק. גרוע ברמות טורפות, וזה זה גם הקטע הזה שהם עשו שצריך עכשיו לחכות. אתה רוצה להמשיך לשחק עם הקבוצה, לא רוצה להמשיך עם הקבוצה. מה זה החרטות האלה? מה זה שלא תמתומתמות האלה? אתה צריך לחכות פה עכשיו עוד איזה 10 שניות, 5 שניות בשביל שיצא מזה. למה? למה לעשות את זה? למה? זהו, נתראה, ויאללה ביי.